נתקלתם בנשיקות השוקולד הרשיז? בשביל מייסד החברה מילטון הרשי, הדרך לא תמיד הייתה כל כך מתוקה. כבר בגיל 14 מילטון הצעיר נשר מבית הספר, הוא עבר בין עבודות עד שהגיע להיות שוליה של יצרן ממתקים. לאחר 4 שנים בעסק הוא ניסה את מזלו והקים 3 חברות, שלרוע המזל כולם כשלו. אבל מילטון לא ויתר. הוא קנה מפעל לייצור קרמל, המתכון הייחודי שלו תפס תאוצה והעסק התחיל לפרוח. מילטון הרגיש ששוקולד זה העתיד. הוא עזב את המפעל והקים מפעל משלו, והשאר היסטוריה. בפרשת ויקהל ובפרשה הבאה, פקודי, החותמות את חומש שמות, אנו קוראים על המשך ביצוע הקמת המשכן. הציוויים שנצטוו בפרשות הקודמות מבוצעים בפרשיות האלה. בצלאל, אוהליה וכל חכמי לב נבחרו לבצע ולבנות את המשכן, מלאכה שדרשה מיומנות מאוד מיוחדת ועדינה. בתיאור של בניית ארון הברית נאמר ויעש בצלאל את הארון עצי שיטים 2.5 אורכו ו1.5 רוחבו ו1.5 קומתו. מדוע רק בצלאל מוזכר בפסוק? הרי גם אוהליה וכל איש חכם לב היו מבוני המשכן. אז רש"י מסביר שלפי שנתן נפשו על המלאכה יותר משאר החכמים, נקראת על שמו. בצלאל התאמץ והשקיע מאוד בעבודת המשכן, גם ביחס לחכמים אחרים שעבדו איתו, וכאות הערכה לכך, המלאכה נקראה על שמו. יגעת ומצאת תאמין. ההתמדה היא מפתח לכל כך הרבה הצלחות. זה לא רק היכולת לא לוותר, אלא גם לראות את העשייה שלנו כתהליך. בנייה של הצלחה, שלב אחר שלב, גם ללא תוצאות מיידיות נראות לעין, יש בה קסם מיוחד. יש חשיבות גדולה בעשייה, במשמעת עצמית ובהתמדה, ולא רק בכישרון.